הייתי נער רגיל, ממש כמוכם. למדתי בבית ספר, שיחקתי כדורגל, נהניתי מהחיים. ממש כמוכם, גם אני רבתי עם ההורים שלי, מדי פעם, בעיקר עם אבא. אבל כשהימים עברו, הריבים עם אבא נהיו קשים יותר. צעקות חזקות יותר, מילים מעליבות יותר, והפחד קל זה לא היה. לא הצלחתי להתרכז בשום דבר, לא היה לי מצב רוח לכלום. בקושי לבית ספר קמתי, מרוב שהמוח שלי היה מפוצץ, התחלתי לעשות שטויות, להסתובב עם אנשים הלא נכונים, במקומות הלא נכונים. כמו שעון אחרי כל ריב עם אבא, מצאתי את עצמי משתגע, מתחרפן. לא יודע מה לעשות עם כל הכעס הזה. מה אני, שק אגרוף שלו? לא היה לי עם מי לדבר. מי רוצה בכלל לדבר? איך מתחילים להוציא את כל החרא הזה ממני? חצי שנה של גיהנום שאני קם בבוקר והסיוטים ממשיכים. נשבר לי להיות במקום הזה. יש לי חלומות, יש לי שאיפות. מה איתי? זה לא היה קל, לערב את הרווחה. מה הקשר של כל האנשים האלה בבית שלי? אבא סיפר סיפורים, אמא הייתה עצובה, ואני רק חיכיתי לעוף מהמקום הזה. בבית המשפט, בסוף דיון, השופטת הסתכלה לי עמוק בעיניים ואמרה, אני לא רוצה שתהיה בבית הזה יותר, הוא מסוכן. אמא נשברה במקום, התחילה לבכות ולצעוק, והצעקות שלה פגעו בי חזק. אבל אני מזכיר לעצמי, שוב ושוב, מישהו חייב להשתנות. כבר באותו לילה לקחו אותי למקום אחר. גשם מטורף כל הדרך ואני רק חושב על אמא שלי. איך היא תחיה בלעדיי? מה יעזור לה עכשיו? יא דפוק, מה עשית? אני מוצף בפחדים, פתאום מלא אנשים סביבי. שואלים שאלות, מרבבים פרטים, ואני לא יכול להוציא מילה. רק מסתכל לסביב, מנסה להבין מי נגד מי. מה זה המקום הזה בכלל? לחץ. די מהר גיליתי שאני לא לבד. חבר'ה בגילי שאשכרה יכולים להבין מה עברתי ומה אני מרגיש אפילו שאין לי מילה לתת להם. הצוות נתן לי יציבות יעני. אני יודע שאני לא אפול, לא אשקע. אני על הדרך. לפעמים צריך לעצור, לנוח, אבל סוף סוף אני על הפאקינג דרך. וזה שמישהו מקשיב, המשקל הזה יורד מהכתפיים שלי, וואו, איזה הקלה. למה אני כותב את זה? למה בכלל אני מתאמץ לעשות את כל זה? בגללך, בגללך. החיים שלכם יכולים להיות אחרת. תחפשו את זה בחשיש, במכות, בוודקה מזוינת, ולא תמצאו כלום. מבקש עזרה, לא בושה. תנו לאנשים לתת לכם יד, אתם יכולים להיות הכל. אל תתעקו במקום, רק תעזו לחלום.